כשאתה אומר לו לעשות את זה, אתה בעצם אומר לו, אל תעשה את זה. לדוגמה, אם נגיד, או במקרה הספציפי הזה, נגיד שיש מישהו שאתה יודע שהוא מאוד רוצה להרגיש שהוא, נגיד ילד, שאתה יודע מאוד רוצה להרגיש שהוא בוגר. עכשיו, אם אתה רוצה נגיד שהוא לא יעשה את השיעורים, שב לו, תשפיל אותו, תגיד לו, אתה חייב לעשות את השיעורים, לא יוצא לך כלום, אתה אפס, מי אתה בכלל וזה. עכשיו, ככל שתשב לו יותר על הראש שהוא חייב, ככה הסיכוי שהוא יעשה את זה קטן יותר. ככה הוא בעצם מרגיש שהוא יותר גבר כשהוא לא עושה את זה. עכשיו, מה השכל שבדבר? שיש פה מניפולציה מאוד מעניינת. המניפולציה היא כזאת, לפעמים, אם אתה רוצה לגרום למישהו, נגיד, לדוגמה, להפסיק לעשות משהו, אוקיי? אחת הדרכים לגרום לו להפסיק לעשות משהו, זה לא על ידי שתגיד לו, אל תעשה, זה על ידי שתגרום לו להרגיש רע עם זה שהוא עושה את זה. אוקיי? נגיד שיש מישהו שמאשן. נגיד מישהו מאשן לדוגמה, אוקיי? לא, צורך סמים. אה? תעשה את זה כאילו שגם כאילו יש לו את המשהו ההתמכרות. לא, אז אני נותן לך דוגמה. לא, בוא נגיד ניקח דוגמה של אישון עכשיו, עזוב, כי שם יש עוד פרמטרים. עכשיו תראה, תסתכל. נגיד שיש מישהו שהוא מעשן, ואתה רוצה לגרום לו להפסיק לעשן. עכשיו, אתה יודע שאם אתה תגרום לו להפסיק, תגיד לו תפסיק לעשן, הוא ימשיך לעשן, רוב הסיכויים, כי הוא יגיד, כי אז הוא אפילו עוד יותר ייהנה מהאישון, כלומר, וואלה, אני יכול לעשות מה שאני רוצה, למרות שאמרו לי לא לעשות. אחת מהסיבות שבן אדם מעשן, זה בגלל שזה לא בריא. אתה לא מעשן למרות שזה לא בריא, אתה מעשן בגלל שזה לא בריא. אתה כאילו אומר, וואלה, לא אכפת לי מהבריאות שלי. אני רוצה להרגיש שהבריאות שלי, אני לא מפחד מה יהיה. אני רוצה לעשן, להוכיח לעצמי שלא מפחד להיות חולה. צריך להרגיש חופשי, נמאס לי כל הזמן לדאוג לבריאות, תן לי לשן סיגרה, להרגיש שלא אכפת לי מכלום עכשיו. נתן את זה כמשל, נגיד שאתה רוצה לגרום למישהו להפסיק לעשן. מה שאתה צריך לעשות, אחד הדרכים זה לגרום לו להרגיש רע עם זה שהוא מעשן. איך תגרום לו לכך שכל פעם שהוא יחזיק סיגרה שהוא יסבול? נו? אני עשיתי את זה למישהו. אל תדאג אח שלי, סרטן, לך זה לא יקרה. מה זה אומר? לך זה לא יקרה, אתה מנסה להפחיד אותו כאילו. לך זה לא יקרה. אבל זה יגרום לו לא לעשן. לא, השאלה, אם הוא כאילו מפחד ממחלות, או שיש לו כל מיני דברים כאלה, אתה לא אומר לו, תפסיק לעשן יקרה לך. לך זה לא יקרה. אתה שואל, לך זה לא יקרה. אתה אומר משהו אחר, אתה אומר, שאתה בעצם רצית להפחיד אותו, אבל במקום להפחיד אותו בצורה עשירה, להגיד לו, תקשיב, מה אתה חושב, שלא תהיה חולה סרטן? אז אמרת לו, תקשיב, אל תדאג, אתה לא תהיה חולה סרטן, אל תדאג, אתה לא תהיה חולה סרטן, וכל כך דחפת לו את זה לראש, שהוא כבר אמר, רגע, אולי אני אהיה חולה סרטן. בפסיק. אוקיי. זה כאילו, מה אתה מחליפה לעשות? אוקיי, עכשיו אני אתן לכם מה שאני רציתי להגיד. אני רציתי להגיד כזה דבר. אם אתה רוצה לגרום, אחת הדרכים לגרום למישהו לסנוע את מה שהוא עושה, או במילים אחרות להרגיש רע עד לסנוע את מה שהוא עושה, זה על ידי שתשתמש בנקודת התורפה שלו כנגדו. מה נקודת התורפה של הבן אדם? שהוא רוצה להרגיש חופשי. עכשיו, תנצל את זה שהוא רוצה להרגיש חופשי, כדי לגרום לו להרגיש רע עם מה שהוא עושה. מה זאת אומרת? אם אתה צריך לשכנע את הבן אדם, שבכל פעם שהוא מעשן, הוא בעצם חייב לעשן, אז הוא יתחיל להרגיש רע מזה שהוא מעשן. זאת אומרת, לדוגמה, יש אנשים נגיד שעשו דיאטה, יש נגיד אנשים שעושים דיאטה, וחבל על הזמן מצליחים נגיד, ואחרי שמצליחים, הם אחר כך חוזרים עוד פעם לאכול. אבל למה? אבל עשית דיאטה. אלא מה? את הדיאטה הוא עשה כדי להוכיח לעצמו שהוא יכול לרדת במשקל. אחרי שהוא הוכיח לעצמו שהוא יכול לרדת במשקל, הוא אמר, טוב, עכשיו שאני יודע שאני יכול, עכשיו ככה אפשר להמשיך לחזור לאכול. יפה. עכשיו, מה זה אומר לגבי... עכשיו, מה זה אומר לגבי הנושא של האישון? זה אומר כזה דבר. זה אומר שאם אתה תדחוף לבן אדם למוח, תקשיב, טוב, תראה, אני מבין אותך שאתה מעשן, אתה לא יכול בלי אישון, אתה חייב לעשן. תראה, אם לא תשן, אתה לא תוכל להסתדר. תראה, בלי אישון אתה... איך אתה מצפה להתרכז בלי אישון? תראה, האישון הוא בזכותו אתה... מה שזה לא יהיה. עכשיו, מהיבט מסוים זה גם יכול להשיג את המטרה ההפוכה, כי אז הוא באמת עכשיו, טוב, אני לא יכול בלי אישון. אבל מצד שני, אם עושים את זה במינונים או במילים הנכונות, אז אתה כאילו דוחף לו במסרים במוח, תקשיב, אתה כן יכול, רק תקלוט, הסיגרה משפילה אותך. כאילו... אתה חייב, כאילו, ואז הוא גיש, לא נכון, אני כן יכול. מי אתה תגיד לי שאני לא יכול? מה, אתה לא חושב שאני יכול בלי אישון? ודאי שאני יכול בלי אישון. לדוגמה. המהות של הדבר, רגע, המהות של הדבר היא כזאת. אם תהפוך, ותתרכזו טוב טוב, אם אתה תהפוך אצל הבן אדם את הדבר למחויב, אתה בעצם גורם לו לרצות לא לעשות אותו. למה? כי אתה יודע שיותר מחויב לו לרצות להרגיש חופשי. מצד שני, אם אתה יכול להיות מצב שאתה תגרום להרגיש שזה כל כך מחויב,
שזה בדיוק כמו המצב שאמרתי קודם, שאתה אומר למישהו, לא, אבל אנחנו גם נחסל לך את המשפחה. טוב, אוקיי, בסדר, אז אני כבר מוכן, בשביל שלא חסל למשפחה, מוכן לעבוד עוד שעות. זה תלוי במחויבים שלו. לא, זה תלוי, לא. כל אחד יש לו את המחויב שהוא רוצה להרגיש חופשי. אלא מה? תלוי כמה תשכנע אותו, מה? לא כל אחד במשן סיגרה בשביל זה. ספציפית, יכול להיות ש... לא, לא אמרתי שבשביל זה הוא משן סיגרה. האם זה נכון שכל אחד רוצה להרגיש חופשי? כן. בגדול, כן. עכשיו, אם אתה תגרום לו לחשוב שכשהוא משן סיגריה, זה בעצם שולל לו את החופש, אז מה זה אומר? שהוא ירצה להפסיק לעשן. אלא מה? שאתה צריך לשים לב שאתה גורם לו להרגיש שזה מחויב, אבל לא יותר מזה שהוא רוצה להרגיש חופשי, כי יכול להיות שיכול להיות מצב שהוא יחשוב שהוא חייב לעשן יותר מה שהוא רוצה להיות חופשי. אבל מה קורה שאם הוא משהו והוא מתחיל לקבל קריזים ועצבים? אתם הבנתם, אמרתי? זה כמו בן אדם שאומר, אני רוצה להיות חופשי, אבל אם תחסל לי את המשפחה, נשאר לעבוד עוד. זאת אומרת, אם אתה תגרום לחשוב שהמחויב העליון זה שבלי סיגריה הוא לא יהיה קיים, אז הוא אומר, אני מוכן אפילו לוותר על החופש למען הקיום או למען העושר או מה שזה לא יהיה. אבל אתה יכול לדחוף טיפה את הרצון שלו לישון סיגריה נגיד כמחויב, ואז הוא פחות, ואז, עכשיו, מה אני בא להגיד בזה? מה שאמרתי לאותו בן אדם שלפעמים, בדרך אגב זה גם יכול להיות הפוך. שלפעמים אם אתה רוצה לגרום למישהו לעשות משהו, אתה יכול לקלוט שהסיבה שהוא לא עושה את הדבר, דווקא לא בגלל שהוא לא רוצה, אלא בגלל שהוא חושב שזה מחויב. כאילו, הוא לא עושה את זה בגלל שזה מחויב בכלל. זאת אומרת, אם רק תוריד לו את המחויב, רק תגיד לו, תקשיב, אתה לא חייב, ויגיד, אוקיי, אז אני רוצה לעשות את זה, כי אני רוצה לעשות את זה בכלל, בלי קשר למחויב. עכשיו, אתה צריך לזהות, בעיקרון, למה הוא לא עושה את זה? כי זה, נגיד שמישהו, אתה רוצה שמישהו יעשה משהו והוא לא עושה את זה. למה הוא לא עושה את זה? כי הוא לא חושב שהוא מחויב לעשות את זה, או כי הוא חושב שהוא אובר מחויב לעשות את זה. נגיד שמישהו עושה משהו, למה הוא עושה, ואתה רוצה לגרום לו להפסיק? למה הוא עושה את זה? כי הוא חושב שהוא מאוד חייב לעשות את זה, או כי הוא חושב שהוא בוחר לעשות את זה? אני אסביר לכם, אני אסביר עוד פעם. אם מישהו לא עושה משהו, יש שתי אפשרויות למה הוא לא עושה את זה. או כי הוא חושב שהוא לא חייב לעשות את זה, ואז אתה צריך לשכנע אותו שהוא חייב, או שהוא לא עושה את זה, כי הוא חושב שהוא חייב לעשות את זה, ואז הוא אומר, אני לא רוצה לעשות את זה, כי אני רוצה להרגיש חופשי. מה אתה צריך לגרום לו? פחות להרגיש שהוא חייב לעשות את זה. שהוא לא להרגיש שהוא חייב לעשות את זה. או שאני אגרום לו לחשוב... שהוא חייב לעשות את זה. אבל הוא לא מרגיש מספיק שהוא חייב לעשות את זה, הוא מרגיש שהוא חייב, אבל יהיה משהו חייב יותר. שזה להרגיש חופשי, נכון. או לחלופין, תגרום לו להרגיש שהוא כל כך חייב לעשות את זה, שלמרות שהוא מרגיש שהוא חייב להרגיש חופשי, אף על פי כן הוא יעשה את זה. עוד פעם. אתה הבנת מה אני אמרתי? פחות או יותר. יפה, אז אני אחזור על זה עוד פעם. נגיד שבן אדם לא עושה פעולה, יש כמה סיבות למה שהוא לא עושה. או כי הוא חושב שהוא... בסופו של דבר יש רק סיבה אחת למה בן אדם לא עושה, כי הוא לא חושב שהוא חייב. כי זה לא המחויב העליון שלו. והגדרה יותר מדויקת, כי זה לא המחויב הכי גדול שלו. שיש מחויב יותר גדול מזה. זאת אומרת, לנוע. שזה לא הכי מחויב. כן. עכשיו, אם מישהו לא עושה פעולה, או שהוא לא חושב שהוא חייב, ואז אתה צריך לגרום לו להרגיש שהוא חייב, או שהוא חושב שהוא חייב, אבל הוא לא עושה את זה, כי נגיד בגלל שהוא מרגיש שהוא חייב לעשות את זה, לכן זה גרם להרגיש רע, לכן הוא לא עושה את זה. ואז יש לך שתי אופציות. אופציה אחת, לגרום לו להרגיש שהוא חייב לעשות את זה כל כך, שהוא יהיה מוכן לוותר על החופש שלו למען זה. אופציה שנייה, לגרום לו להרגיש שהוא פחות חייב, בשביל שהוא, בשביל שהוא יוכל לעשות את זה בגלל המחויבות שלו, בלי להרגיש מאוים שלקחו לו את החופש, אוקיי? עכשיו אותו דבר לכיוון ההפוך. נגיד שמישהו עושה פעולה. למה הוא עושה אותה? או כי הוא חושב שהוא חייב לעשות אותה, נכון? או כי הוא נהנה לעשות אותה, נגיד מתוך רצון. עכשיו, אם מישהו, נגיד, עושה פעולה ואתה רוצה שהוא יפסיק לעשות את הפעולה, אז אם הוא עושה את זה בגלל שהוא חושב שהוא חייב, אז תוריד לו את המחויב, הוא יפסיק לעשות. או שתעלה לו, נגיד, את המחויב הנגדי, לא לעשות. או שאם הוא עושה את זה מתוך שהוא... נגיד, אם אתה, נגיד, הבן אדם ישן, יכול להיות בן אדם שמעשן, ואתה רוצה שהוא יפסיק לעשן, אתה אומר, למה הוא מעשן? לא בגלל שזה עושה לו כיף, הוא מעשן בגלל שהוא חושב שהוא חייב, אז דווקא בן אדם כזה, שיטת טיפול, תהיה להסביר לו, אתה לא חייב לעשן, אתה יכול להרגיש טוב גם בלי. כי יש לו כאילו מחויב שיותר גבוה מהמחויב של החופש שלו. רגע, תקשיב, כל בן אדם... לא, שנייה, אם הוא חושב שזה חזק ממנו. נגיד שיש בן אדם שמעשן, תראו, יש בן אדם שמעשן, הוא אומר, אני רוצה לעשן. וזה לא מאיים לו למחויב של אני רוצה להיות בחופש. אז מה אתה עושה? אתה מעלה את המחויב של רוצה לעשן, אתה הופך את זה לחייב לעשן. מה זה מאיים על המחויב של החופש? ואז הוא אומר, טוב, אז אני לא מעשן.
יש בן אדם שהוא מאשן בגלל שהוא אומר, אני חייב לאשן יותר מה שאני חייב להרגיש חופשי. כאילו רע לו מזה שהוא מאשן והוא מאשן, ואז אתה דווקא צריך להוריד את המחויב, להגיד, לא, אתה לא חייב לאשן, אתה יכול להפסיק לאשן, כי המחויב שלו רוצה להיות חופשי, כבר אתה יכול להשתמש בו כמינוף לגרום לו להפסיק לאשן. אם תוריד את המחויבים שלו שהוא חושב שהוא חייב לאשן, ומעלה להפסיק לאשן כי יש לו כבר את המחויב הנגדי שאומר, תרגיש חופשי. בקיצור, הרעיון הוא כזה, בסופו של דבר בן אדם עושה את מה שהוא חושב שהוא חייב יותר. זה כל הסיפור. מה שהוא חושב שעשה לו יותר טוב מרע, זה הסיפור. ובן אדם יש לו רצונות מנוגדים, כמו תמיד, ואם אתה מספיק חכם, אתה יודע לזהות אצל הבן אדם למה הוא עושה את זה או למה הוא לא עושה את זה בדיוק, ואז אתה משחק עם המינונים שהוא ייכנס בדיוק למצב שהוא חושב שהוא מספיק חייב לעשות את זה, אבל לא יותר מדי חייב בשביל להרגיש מזה רע, או שהוא גם אם הוא חושב שהוא חייב, אז הוא חושב שהוא... ויכול לשחק עם המחויבים של הבן אדם בראש, כדי שהוא יחשוב שהצורה הזאת בסופו של דבר מחויבת שאתה רוצה, ושהוא ייכנס בדיוק הנישה הזאת. מה שאני מאחדת בזה עוד פעם, אם אני חוזר להתחלת השיחה שלי, לפעמים דווקא שאתה אומר למישהו לעשות משהו, לפעמים יכול להיות שזה משיג את התוצאה ההפוכה. או לפעמים דווקא שאתה אומר למישהו, טוב, עזוב, לא צריך, דווקא זה משיג את התוצאה ההפוכה, לא רצויה. ולכן גם כשאתה אומר למישהו אל תעשה, אל תגיד אבל אמרתי לו לא לעשות, כי לפעמים כשאתה אומר למישהו אל תעשה, אתה בעצם אומר לו תעשה. אם נגיד יגידו לך אסור לך לקום, אז אתה תחשוב שבאמת מתכוונים ברצינות שאסור לך לקום, רוב הסיכויים שאתה תקום. הבנו את זה? הבנו. עכשיו, מה זה אומר לגבי כל אחד ואחד? כי יש תוספת. מה זה אומר? שגם אתה, אם אתה קשה לך לעשות משהו, אתה רוצה לעשות אותו, ואתה רוצה לגרום לעצמך לעשות אותו. תשאל את עצמך, למה אני לא עושה אותו? כי אני חושב שאני לא מספיק חייב לעשות אותו, או כי פשוט עושה לי מאוד רע לעשות אותו, כי אני חושב שאני יותר מדי חייב לעשות אותו.